שלום חברים, אנחנו עמוס עבר עדני ואלון נדל רוצים להזמין אתכם להיות שותפים בפרויקט חדש שלנו מנגנים אריק איינשטיין אלבום של ביצועים אינסטרומנטליים לשירים של אריק בפרויקט משתתפים כ-30 נגנים ביניהם יוני רכטר מיקי גבריאלוב שם טוב לוי יצחק קלפטר קרני פוסטל גיא בוקטי חיים רומנו, מאיר ישראל, יובל כהן, דניאל זמיר ועוד. עבדנו שנתיים או שנתיים וחצי על הפרויקט, הוא מסתיים בימים אלו, והיינו שמחים לראות אתכם שותפים ותומכים בפרויקט.